אוקיי, טוב, יאללה, לשבת, כולם. מעולה. לא להסתיר לי את המצלמה. אוקיי, טוב, אז אנחנו נעשה היום שיעור שאנחנו החלנו שתי הקבוצות של רועי ושלי. אנחנו נעשה שיעור שהוא יהיה בשני חלקים. בחלק הראשון יש לנו כאן את דני בן ארי, אתן לכם הרצאה מרתקת על ספארק. ובחלק השני אני אמשיך בעצם איזשהו סשן שרועי ואני רצינו להעביר שקשור לאיך אנחנו מתקינים הדוק. אז נעבור על כל הקבצי קונפיגורציה, אני אעשה לכם הדגמה חיה של קלאסטר. אני מבקש שקט כי אנחנו גם מקליטים את הסשן הזה, כי הוא גם אחר כך יופץ באינטרנט. וזהו. טוב, אז לפני משהו כמו 5 או 6 שבועות בא אליי מרואיין שהוא כמובן כמו כל המרואיינים שהיה מומחה לביג דאטה, כן? הוא סיפר לי שיש לו 5 שנות ניסיון בספארק. ואני עד עכשיו מנסה להבין איך זה קורה, כי ספארק קיימת משהו כמו 3 או 4 שנים מאז שהיא הפצצה. אבל הבאנו לכם כאן את דני בן ארי, עם קצת פחות שנות ניסיון, הרבה פחות, כן. והוא יעביר לכם כאן הרצאה, שאני חושב שמצד אחד היא תתחבר יותר לאוכלוסייה שלכם, של Developers שהם חדשים בתחום הזה. אתם אוטוטו מסיימים את הקורס הזה, בשאיפה. וגם ניתן לכם איזשהו מבט אמיתי לגבי מה קורה מעבר למה שראינו בקורס, כי הקורס לקח לעצמו איזושהי מטרה להיות Machine Learning, מעל ביג דאטה, מעל הדוק, אבל יש גם דברים אחרים. אחד מהכיוונים שדיברנו עליהם גם בקורס זה In Memory, וספארק זה אחד מהפתרונות המובילים בתחום. דבי, בבקשה. אוקיי. נשאל שאלה לפני שאני מתחיל לדבר למיקרופון. שומעים אותי ככה? או שמאחורה לא שומעים? לא, כדאי, תשתמש בזה, כי לא ישמעו. אוקיי. גם ההקלטה הזאת. דווקא להקלטה יש את זה נראה לי. למיקרופון. אוקיי, טוב. אהלן, צהריים טובים, מקווה שאכלתם. ואני מקווה גם שלא אכלתם, שלא תירדמו. טוב, אז מה אנחנו נדבר? אנחנו נדבר על ספארק. אז קצת על עצמי, היום אני מהנדס תוכנה בחברה שנקראת Windward, אפשר להגיד חברה, חצי סטארט-אפ. הייתי בעברי ראש צוות וגם מתכנת ביחידת אופק, אז אני גם ממרמניק בעברי. ואני אספר לכם קצת על מה אנחנו עושים מבחינת העיסוק ועולם תוכן שלנו בחברה. שומעים עכשיו אגב? כאילו לקרב? יפה. טוב, אז אם אני רוצה לסכם את זה במשפט אחד, אנחנו מנתחים ומארגנים את כל המידע הימי בעולם. אוקיי? קצת מבחינת מאיפה המידע הזה מגיע, אז אנחנו נדבר על פרוטוקול שנקרא AIS, Automatic Identification System. בתכלס זה פרוטוקול שבא בכלל לטובת בטיחות. אוקיי? זה בא כדי למנוע התנגשות של ספינות, וכדי שבעצם ספינות שמתקרבות אחת לשנייה, ידעו מי נמצא בקרבה שלהם. לאו דווקא רק התנגשות, אלא אני רוצה לדעת מי נמצא סביבי כדי לדעת להגיב בהתאם, יכול להיות שיש לי ספינה מסוכנת, או whatever מסביב. אתם יכולים לראות לדוגמה המחשה של מה קורה עכשיו לשני ספינות שמגיעות מאחורי איזשהו צוק, ומדווחות לאיזשהו מקלט חופי, ומעבירות את התדר דרך אחת לשנייה. בעייתיות אבל בפרוטוקול הזה. בתכלס הוא זמין רק למשהו כמו 30 מייל ימי סביב הספינה. למה? כי בעצם כדור הארץ, כמו שאנחנו יודעים, הוא לא ישר. יש את עקמומיות כדור הארץ, וברגע שכמו כל תדר רדיו נשבר, זהו. אין לנו באמת קליטה מעבר לטווח ראייה, אפשר להגיד, הקו ראייה של ה-30 מייל שלנו. משהו שלא ידענו על הפרוטוקול הזה, וליתר דיוק על הצורת תקשורת הזאת, שבעצם לוויינים כן יכולים לקלוט אותו. זאת אומרת, אולי למרחב הוא לא נקלט מעבר ל-30 מייל, אבל כלפי מעלה, ברגע שמישהו החליט לתקוע מקלט VHF על לוויין, אז הוא פתאום התחיל לקלוט את התדר הזה. אז כמובן, כמו כל דבר, אנשים קולטים שיש יכולת, מנסים להרוויח מזה כסף, אז ונדורים בעצם מוכרים את הדאטה הזה. אוקיי? הרבה מאוד הודעות AAS. מה זה בעצם AES? זה הרבה מאוד הודעות של אני פה, אני פה, אני פה, אני כזה, אני פה, אני פה, אני פה, אני פה. מה זה אומר? בתכלס זה סוגים של הודעות שבעצם מועברות על ספינות שמחליטות לדווח. מה זה אומר מחליטות לדווח? יכול להיות שהספינה עצמה לא מדווחת, שאין לה מקלט AES על הספינה.
טכנית, מבחינת רגולציות בינלאומיות, הספינות עצמן שהן מעבר לגודל מסוים מחויבות לדווח AAS כדי שהן כמובן לא יהיו מסוכנות לסביבה שלהם. מי לא מחויב לדווח AAS? אגב, כל מי שמתחת, וגם ספינות צבאיות. למה ספינות צבאיות כן ירצו לדווח AAS? שיכול לתת הערכה? בשביל לתקשר אחד עם השנייה? בעיקר כדי להגיד, אני פה, אל תתקרב אליי. בסדר? זה השטח שלי, אל תתקרב, ורואים אותם בצורה די ברורה את הספינות עצמן. אבל טכנית, זה פרוטוקול במרכאות לא אמין. למה לא אמין? כי טכנית כל אחד יכול לבוא ולהגיד, אני מכבה עכשיו את המשדר שלי, וזהו. ואני נעלמתי כביכול מעל כדור הארץ. עכשיו, מישהו יכול להגיד לי, למה זה בעצם בעייתי שאין לנו קליטה של הספינות? כאילו, טכנית, נגיד ב-30 מייל אני יכול לקלוט עם מקם, אני יכול לקלוט אולי קצת מ-AS, אבל ברגע שמכבים, אז. כי בעצם, אני אענה על זה, כי בעצם, טכנית מתבצע הרבה מאוד פשע, אפשר להגיד ככה, בים פתוח. הרבה מאוד גנבות, א' כל פיראטים, כמה שזה נשמע הזוי, גם היום יש פיראטים והמון סחורה נגנבת ונעלמת. ובנוסף, יש המון הברחות בלתי חוקיות. נגיד, הוציאו משלוח ממדינה א', פרקו אותה איפשהו בלב ים, לספינה אחרת, והמשיכו הלאה, ולכאורה הכל נראה תקין, כי אף אחד לא יודע מה קרה בלב ים. אז מה שאנחנו מנסים לעשות בחברה שלנו זה בעצם לשפוך אור על כל הלא ידוע הזה ועל כל הערפול, ואני אתאר את זה באמצעות התרשים הבא. בגדול אנחנו קולטים נתונים מלוויינים, מאבדים את כל הנתונים האלה אצלנו, ששוב, הרבה מאוד נתונים יכולים להיות גם מזובלים. הודעה לא חייבת להיות רציפה ותקינה לחלוטין, אז ברגע שמתמודדים באמת עם כמות מאוד גדולה של נתונים, צריך לעשות עליהם פילטרינג. צריך לבוא ולהבין מה באמת רלוונטי. אז זה כל מה שקורה בבקאנד. אנחנו בונים מעין איזשהו פרופיל של ספינה, אפשר להגיד ככה, צורת התנהגות, מה היא עשתה לאורך ההיסטוריה, מהרגע שהיא ירדה למים ועד היום, וגם לתת פרדיקציות לעתיד, מה היא תעשה בהתאם לבעצם תנועות שלה. אוקיי, ספינה שכל הזמן עושה ברזיל, נוטרדם, ברזיל, פתאום אם היא זזה עכשיו והתחילה לעשות את השייט שלה לסין, משהו פה חשוד, משהו פה מוזר. אוקיי, יכול להיות אגב באמת שהספינה נקנתה ומישהו אחר כאילו עכשיו משית אותה, אבל יכול להיות שלא, אוקיי? אז אם אנחנו יודעים את הדברים האלה, את הפרופיל של הספינה, אנחנו יכולים לבוא ולהגיד הרבה תובנות על הנתונים האלה, וכמו שאמרנו, לבוא ולחזות בעצם איך השוק זז. משהו שגיליתי שהתחלתי לעבוד בווינדבורד זה שבעצם משהו כמו 96% לדעתי מהסחורה בעולם נעה במים. אוקיי? הרבה מאוד כסף נע שם. ומישהו יכול להגיד לי מה אחד המשאבים הכי money consuming שלנו בעולם? דלק, נפט, נכון? איך נפט זז? מה קורה בעצם? זה מאוד חשוב. אז תכלס, מי בעצם הלקוחות שלנו ולמה אנחנו מכוונים? אנחנו מכוונים את המוצר שלנו בגדול לעולם המודיעין, לעולם הפייננס. יש בורסה שלמה במה שקשור למסחר בשילוח של אוניות, וגם לשוק האויל אנד גאס. אוקיי, אז זה ממש כמה מילים מה אנחנו עושים. יש למישהו שאלות, אגב? אני כן רוצה שתקטעו אותי ותשאלו, כי אני יכול לדבר בלי סוף. אז פשוט, אם לא תקטעו אותי ואני מתחיל לדבר סינית, אז זה לא יקרה, אז תשאלו תוך כדי. אוקיי, אז קצת על מה אנחנו נדבר כאן היום, על כלי שנקרא ספארק. כמה אגב יצא לכם לעבוד עם באמת הדופ ומפרדיוס? משהו, למישהו יצא פה להתעסק? מה? זה כל הקורס. אוקיי, אבל מה? איזה מוצרים לדוגמה יצא לכם באמת לעבוד איתם? מה כתבתם תכלס? הם מפתחים מערכות לעשות קלאסטרים, קיימים קלאסטרים. הבנתי. אוקיי. נתונים של הבורסה. הם בעצם בונים תיק. הבנתי. אוקיי, אז בעיקר גם Machine Learning, אוקיי? אני לא אתייחס כמעט בכלל ל-Machine Learning בהרצאה, אני אתייחס יותר לפן המימושי, הפרקטי של מה שבעצם ספארק נותן לנו. חוץ מזה, באופן כללי, סתם כזה פריוויו קדימה, לספארק יש כלי Machine Learning מאוד חזקים. אז כן יש לו את היכולת, אני פשוט זה לא המיקוד של ההרצאה. אוקיי, אז כמו שאמרתי, מה אנחנו נדבר? אנחנו נציג בגדול מה זה ספארק, קצת בעצם על התשתית עצמה ומה היא מאפשרת מבחינת היכולות הבסיסיות שלה, הפיצ'רים, הסוט של הדופ מבחינת הכלים שלו. אני אשתדל ממש, אני מרגיש ממש מפגר שאני אצטרך לעשות את זה עם זה, שזה Webcam, כי המק לא מתחבר פה למחשב, אבל אנחנו ננסה לעשות לייב דמו עם ספארקשל, ונדבר קצת על use cases בחברה שלנו בווינדבורד, של דברים שהתמודדנו איתם בעצם עם הכלי עצמו, ועם כמות הנתונים והצורה בעצם שבה התמודדנו איתם. וסיכום,
טוב, אז קצת מה זה בעצם ספארק. בגדול זה כלי לחישוב מבוזר בקלאסטר in memory. אם יצא לכם לעבוד קצת עם באמת MapReduce, אתם יודעים שבעצם רוב הפעולות שלכם הן פעולות של קראתי נתונים, עשיתי איזשהו עיבוד קטן או גדול, וכתבתי את הנתונים האלה והמשכתי בעצם לבאץ' הבא של הנתונים, נכון? תקנו אותי אם אני טועה. בעצם כל האלגוריתמים שלכם הם איטרטיביים, עושים עוד איטרציה ועוד איטרציה ובונים איזשהו תוצר בסוף. אוקיי, לאיפה אתם כותבים את הנתונים ומאיפה אתם קוראים את הנתונים? כאילו... HDFS, נכון? כאילו, זה בסוף דיסק, נכון, אבל אתם צריכים איזושהי מערכת קבצים מבוזרת כדי באמת להתמודד עם קלאסטר. אז ספארק נותן לנו את היכולות האלה גם. זאת אומרת, יש לנו את הבסיס בעצם של איך שהדופ עובד, אבל בנוסף הוא נותן לנו להתמודד עם עוד הרבה דאטה סורסים. לדוגמה בעצם S3. מישהו יצא לו לשמוע על S3 של אמזון? אוקיי, אז תחשבו על זה כמו מזבלה גדולה מאוד של נתונים. זה הרבה מאוד נתונים שאתם יכולים פשוט לבוא ולזרוק ולהגיד, הנה, אני זרקתי את הנתונים לתוך איזשהו bucket ויש לי הרבה מאוד קיז. אבל תכלס, הקיז האלה הם נתיבים. דוגמה נוספת בעצם זה באמת הפייל סיסטם הלוקלי, מה שבהדופ בדרך כלל לא עובדים איתו, אז אתם כן יכולים לעבוד איתו, ואני אראה קצת יותר דוגמאות ללמה באמת אני ארצה לעבוד עם לוקלי אם אני עובד בקלאסטר. דבר נוסף באמת זה דאטאבייסים. אני יכול לעבוד באיזשהו API מאוחד בספארק, לדוגמה עם קסנדרה, לדוגמה עם HBase, אוקיי? שתי פוקוסים בגדול שספארק שם עליו, זה efficiency, שיהיה יעילות, שהכל יהיה כמה שיותר בזיכרון וינסה באמת להעביר את כל הדברים שלכם בלי לכתוב לדיסק, ו-usability. איך אתם כותבים אגב בעבודות MapReduce שלכם? זאת אומרת, קוד פרקטי Java, נכון? אוקיי, אז מה שבעצם ספארק מאפשר לנו, הוא מאפשר API גם לתוכניתנים שהם לא תוכניתני Java, ואגב, הוא יותר טבעי אפילו באמת לתוכניתנים שהם אנשים שיודעים תכנות פונקציונלי, לדוגמה סקאלה. סקאלה, Java, Python זה בעצם השפות שכותבים עם ספארק, אוקיי? ואותו API, כאילו במרכאות אותו API, כי כמובן השפות עצמן עובדות בצורה שונה, אבל זה אותו API מבחינת העושר שלו. זאת אומרת, כל פונקציה שתהיה לכם ב-API א', תהיה לכם גם ב-API ב'. דבר נוסף מאוד חשוב, אם אתם רוצים לבוא ולכתוב איזושהי עבודה, איזשהו batch process, אתם חייבים ממש לכתוב קוד Java שעושה את זה. חייבים לכתוב איזשהו jar, ובסופו של דבר לעשות deployment לקלאסטר, נכון? אין לכם דרך לעשות את זה בצורה אינטראקטיבית. נגיד אני רוצה עכשיו לעשות איזושהי אנליזה בצורה אינטראקטיבית, ולבדוק אולי באמת הדבר הזה רץ ככה, ואם לא, אז להריץ את זה אחרת. אז כלי מאוד חזק בעצם של ספארק, זה האינטראקטיב של. אוקיי? זה כלי שאני יכול להתחבר אליו, יש אותו בסקאלה ובפייתון, ואפשר להתחבר אליו ולהריץ ממש, אפשר להגיד שאילתות או פעולות על הדברים שאנחנו נדבר עליהם בהמשך, בצורה מאוד קלה, גם מבלי לכתוב ממש אפליקציה וקוד, ולעשות deployment וכו'. למי זה טוב הדבר הזה? זה טוב מאוד לאנליסטים, זה טוב מאוד לדאטה סיינטיסטים, לאנשים שבאמת כן יודעים אולי קצת קוד, אבל מעניין אותם באמת יותר הדברים המתמטיים, מעניין אותם יותר האנליזה של הנתונים, ופחות מעניין אותם לבוא ולכתוב קוד ולעשות בדיקות, אוקיי? סבבה. אז General Purpose Cluster Computing Framework. דיברנו על זה, אמרנו, אנחנו עובדים בגדול עם איזשהו קלאסטר של מחשבים, של שרתים, ומבזרים בעצם את הפעילות שלנו לכל השרתים האלה. הוא עושה את כל הדברים in memory. ומה זה אומר in memory? מישהו יכול להעלות הצעה? לא כותב את זה לקבצים, בקש? כן, קש, בדיוק. לא כותב את זה. עכשיו, שוב, קשינג זה צורה אחת באמת לעבוד עם זה, אבל הוא מחליט בעצם איך לעשות את הטרנספורמציות ואיך להעביר את הנתונים in memory. מה זה אומר? זה אומר שאם היית כותב עבודת MapReduce, היית קורא דברים, מבצע עיבוד, כותב אותם בצורה אחרת לאיזשהו מקום אחר. מישהו אחרי זה עוד פעם ממשיך עוד איזושהי עבודת MapReduce שעושה עוד ועוד כאלה דברים. את כל התהליך הזה אפשר לכתוב באפליקציית ספארק אחת, לבצע את כל הטרנספורמציות האלה, ורק בסוף לכתוב את כל הדברים לדיסק. אוקיי? זאת אומרת, כל הטרנספורמציות תוך כדי לא חייבות להיות לדיסק. אבל, מה כן יכול לקרות? אתה רוצה עכשיו לטעון פתאום 60 ג'יגה של קבצים לזיכרון. אין לך קלאסטר שיכול לבוא ולעשות utilization ל-60 ג'יגה. אבל כן, אתה רוצה לבוא ולעשות את הדברים האלה, וכן לאבד את כל הכמות הגדולה הזאת של הנתונים. אז אתה יכול להריץ את התהליך הזה, עדיין in memory, פשוט כל פעם כאילו לזרוק את כל מה שהחזקת באוויר לפח, ולא לכתוב את זה לשום מקום, ולשמור את זה, את התהליך עצמו, כל זה in memory. אוקיי. קצת על community. אחד מהדברים הכי חשובים בכלים שאנחנו משתמשים בהם, שיהיו עוד אנשים שמשתמשים בהם, שאנחנו לא נהיה היחידים שעושים את זה. אז קומיוניטי לספארק קיים וגדול מאוד. כל החברות שאתם רואים כאן, אפשר להגיד הם קומיטרים אקטיביים לקוד, והמקור יצא באמפלב באוניברסיטת ברקלי בארצות הברית. אוקיי? אז הם כאילו
האבא של כל הדבר הזה, והם גם מוציאים כל הזמן עדכונים וכל מיני מאמרים של לבוא ולפתח את זה, ובנוסף כל החברות משתמשות בכלי וכמובן תורמות את זה בחזרה. סתם גרף מגניב שמראה באמת איך ספארק תופס בעולם. אתם יכולים לראות את זה מבחינה טכנולוגית, שאין הרבה מאוד טכנולוגיות שמכלום עלו תוך שנה לפריימוורק מאוד מאוד מסיבי, שהרבה מאוד חברות גדולות משתמשות בו. עוד כמה גרפים מגניבים, שאפשר באמת לראות יחסית לדוגמה את כמות הקומיטים פר דיי לפריימוורק. ואתם יכולים לראות את MapReduce, את Yarn, שזה בעצם Resource Management של Hadoop, Storm, שזה בעצם מעין אפליקציה, אפשר להגיד ככה, או Framework גם in-memory computation של אירועים, ואת Spark, את הירוק הגדול הזה בצד. קצת על פילוסופיה, אז כמו שאמרתי, usability, ושכל הדברים יהיו כמה שיותר in-memory, שייתן לכם אושר מבחינת עבודה ופעילות. אוקיי? אז גם מהבחינה הזאת של Machine Learning וגם עוד דברים שאנחנו נדבר עליהם, שזה לדוגמה Spark SQL, לדוגמה Spark Streaming של גם In-Memory Event Online Processing, ו-API שיהיה stable לכל אחת מהשפות שבעצם משתמשים בהן, שזה Python, Scala ו-Java. אוקיי, אז דיברנו באמת על כל הדברים האלה, והכלי האינטראקטיבי בעצם Spark Shell, ליתר דיוק, או PySpark, שזה לפייתון, קיים בשתי השפות האלה, ואפשר לבצע בעצם את כל הפעולות האלה של ה-ad-hoc queries. אוקיי, שוב, הגרסה היציבה כרגע היא 1.2, אתמול כשעשיתי קצת שינויים במצגת, ראיתי שהם מתכוונים להוציא ממש בקרוב את 1.3, ו-1.2 יצא בדצמבר. אז אתם יכולים לראות בעצם את ההתקדמות של כל הגרסאות סטייבל שהם מוציאים, שהיא מאוד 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 תכופה. 1.2 יצא נגיד ממש, איזה חודשיים נראה לי אחרי 1.11. סורטים, או ליתר דיוק בנצ'מרקים שעושים. אז אתם יכולים לראות קצת נתונים, שוב, כל מה שתבינו מהגרף הזה, זה אתם יכולים לראות באמת את כמות הנודים של עבודת סורט של פטאבייט, או ליתר דיוק 100 טרה של נתונים, שעשו השוואה של בנצ'מרק בין Hadoop, שרץ עם MapReduce על 2100 נודים, אל מול ספארק שרץ עם 206 נודים. את כמות הזמן ההפרש, ותחשבו מה זה לנהל אגב קלאסטר של 2100 נודים. אתם יכולים לראות ממש הבדל משמעותי, אוקיי? כי כל העבודה הזאת מתבצעת באמת in memory, והוא מבצע איזשהו חישוב קצת יותר יעיל, חוץ מסתם להעביר משהו מתהליך לתהליך בעבודות MapReduce. תכלס, מה קורה פה? אני לא יודע להגיד לכם, כי זה בעצם הסביבה שזה מורץ עליה. ה-EC2 זה בעצם שרתים של אמזון שהם הקימו, השרתים האלה לא פריירים, הם שרתים די חזקים, וכשמדברים עכשיו, נגיד סתם, בכל העולם של עבודה בהדופ וכל זה, ומדברים על commodity hardware, מישהו יכול לתת הערכה מה זה commodity hardware? רוצה לכם לחשוב על זה? לא, אוקיי. אז commodity hardware זה לא הלפטופ שלכם, בסדר? זה מחשב שהוא לא חלש, זה מחשב שבדרך כלל יש לו גם הרבה יותר זיכרון והרבה יותר computation power, אבל הוא מחשב שעולה עד $10,000. זאת אומרת, זה לא mainframe, וזה לא עכשיו איזשהו מפלצת הקסדאטה של אורקל או משהו בסגנון הזה. אוקיי, אז קצת על מונחים בסיסיים. נדבר, קלאסטר אני מניח שאתם מכירים, אז אני פשוט לא אתעמק בזה, זה פשוט איגוד של כמות מסוימת של מחשבים שמנוהלת או לא מנוהלת על ידי מישהו. דרייבר ומאסטר ואקזקיוטור, זה תכלס נקודה שמאוד חשוב לי רגע להתמקד. דרייבר זה בעצם המחשב, השרת עצמו, שמריץ את הקוד הראשוני שלכם של ספארק. זאת אומרת, את הסאבמיט של האפליקציה שלכם אתם מבצעים אל הדרייבר. זה קוד Java שרץ, או קוד סקאלה, או קוד פייתון שרץ, ובסופו של דבר מבצע את כל התהליכים שלכם, ומסתיים גם שם. אקזקיוטור זה בעצם הגורמים המבצעים של הפעולות שלכם. זאת אומרת, הדרייבר יכול עכשיו להתחיל איזושהי אפליקציה, רץ עליה, קורא את הנתונים, ואז אומר, אוקיי, מעולה, את הפונקציה הזאת אני רוצה לשלוח לכל האקזקיוטורס, אני יכול לבזר את הדבר הזה. אז הוא לוקח את הקוד שלכם, ו-straight forward עושה serialize לקוד, מעביר את זה לאקזקיוטור, זה רץ ברמת האקזקיוטור, משתמש בכל המשאבים של האקזקיוטור, ובסופו של דבר חוזר אל הדרייבר בצורה כזאת או אחרת. זה ממש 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 תלוי מה הפונקציה שאתם מבצעים. Spark Context. אז כמו כל דבר, אם יש לי דרייבר, אני צריך בעצם איזושהי צורת תקשורת עם הקלאסטר שלי, עם בעצם מה שקורה. אז Spark Context הוא בעצם הגשר שלי, הברידג' למה שאני עובד איתו. אני יכול לבצע את כל הפעולות ואת היצירה של ה-RDDs, שאני אגיד עוד רגע מה זה, אני מבצע תמיד רק דרך ה-Spark Context. אז מה זה RDD?
RDD זה תכלס היחידת האבן בניין הבסיסית ביותר שאנחנו עובדים איתה בספארק. הוא זה שמכיל תכלס את כל הנתונים, והוא עליו מבצעים את כל הטרנספורמציות. אוקיי? מישהו יודע מה זה immutable? מעולה, תודה לאל שמישהו אמר כן. Thank you. כל ה-RDDs בספארק הם immutable. זאת אומרת, ברגע שיצרתי אותם, ביצעתי עליהם איזושהי פעולה, איזושהי טרנספורמציה, ועשיתי פעולה אקטיבית, נוצר לי RDD חדש. זאת אומרת, ה-RDD שיש לי כרגע ביד הוא immutable. זה נותן לי הרבה מאוד כוח בלצאת מנקודות הנחה, כל מיני כאלה ואחרות, על הנתונים עצמם. זאת אומרת, ברגע שיצרתי את ה-RDD, הוא נשאר ככה, כמו שהוא. וזה מה שנותן לי גם הרבה אפשרויות של קאשינג, שאני יכול להגיד, אוקיי, סבבה, חישבתי את הדבר הזה פעם אחת, אף אחד לא ישנה את זה, אני יכול לשמור את זה בזיכרון, ולהשתמש בזה לחישובים עתידיים. אוקיי. אז נדבר קצת יותר באמת בהרחבה על הדרייבר ועל הספארק קונטקסט. כמו שאמרתי, הוא זה שיוצר לנו בגדול את כל ה-RDDים. אנחנו מבצעים עליו את כל הבקשות ותקרא לי מתוך קובץ, תקרא לי מתוך תיקייה וכו'. והוא עובד בצורה כמעט זהה, כמו נגיד עם HDFS ו-MapReduce. אתם מכירים, אני מניח את הפורמט הזה של part 000, כל הפרטישנים, כל התפיסה הזאת, אחד לאחד עובד ככה. הוא יודע לעבוד עם זה בצורה טבעית, חוץ מזה הוא יודע לעבוד גם עם קבצים, זאת אומרת, אני לא חייב שהקובץ יקרא part 0, אוקיי? אני יכול גם שהוא יקרא A, או A.txt, או whatever I want. דבר נוסף מאוד חשוב, שהספארק קונטקסט, ברגע שאנחנו מעלים את הספארק של, קיים טבעית בתוך הסביבה. כן, כל פעם שכתבתי קוד Java, כתבתי גם SC בתור שם משתנה. למה? כי זה פשוט קצר. אבל אוטומטית המשתנה הזה קיים לכם ברגע שאתם מעלים ספארק של, בתור משהו טבעי בסביבה, ואפשר לבצע עליו פעולות. אז ברגע שאני ניגש ל-SC טקסט פייל, אני יכול לקבל ממש את קובץ הטקסט. אוקיי, אז RDD. כמו שאמרנו, RDD הוא fault tolerant, שזה אחד מהנקודות הכי חזקות שלו. ברגע שבעצם נפל לי איזשהו חישוב על RDD, במהלך כל הטרנספורמציות שעשיתי על הדאטה, RDD הזה ינסה שוב פעם לשחזר את עצמו ממקום אחר. בהדופ אתם מכירים את הדברים האלה באמת על נפילה של נודים, או משהו בסגנון הזה. נגיד סתם, נפל לי נוד, אז הדאטה קיים רפליקייטד במקומות אחרים, ועכשיו הנוד האחר שהדאטה קיים אצלו ינסה להפעיל את זה, ודאטה לוקליטי וידה ידה. אז כל הדבר הזה אינהרנטית קיים כבר בתוך המודל עצמו של RDD, שהוא יודע באמת איפה הדברים האלה קיימים. דבר נוסף מאוד חזק בקטע של fault tolerance, אני יכול להגדיר לו שיש לו עוד דאטה נוד נוסף, שקיים בזמן שהוא מבצע את החישוב שלו, בזיכרון איפשהו, ואם משהו קרה לג'וב הזה והוא נפל, אוטומטית שימשיך לעבור לבצע את החישוב בדאטה נוד הבא, ואני לא צריך לבזבז את הזמן שלי עכשיו על קריאה וכתיבה של נתונים. טוב, כמו שאמרתי, אפשר להחזיק את כל הדברים האלה בזיכרון, ואפשר גם לא. אני יכול להגיד ל-RDD, תעשה לי persist, תשמור את עצמך בזיכרון. מה הבעיה שיכולה לנבוע לי מהדבר הזה? בוא נגיד האפליקציה שלך עפה. אין לו זיכרון. הוא עכשיו רוצה לטעון 50 ג'יגה לזיכרון? לא, זהו. לא הצלחת פשוט לרוץ. אתה רוצה עכשיו, אתה אומר לי, תעשה קאש, טוען נתונים של 50 ג'יגה לזיכרון, ואין לך 50 ג'יגה בזיכרון. אז הוא נופל. אז זה משהו שצריך להיות מאוד מאוד רגיש אליו. זאת אומרת, אתה צריך לדעת באמת מה כמויות הדאטה שאתה עובד איתם, כי לא משנה מה, למרות שהוא fault tolerant והכל טוב ויפה, והוא יעבור לך לנוד אחר, בסופו של דבר, אתה תנסה לקרוא לנוד אחר, שהוא בדיוק אותו גודל ובדיוק אותו דבר, כמות זהה של נתונים. אז גם הוא ייפול, ואז בסוף הג'וב שלך ייחשל. אז צריך לדעת, באמת לעקוב אחרי הדברים האלה, ולדעת מה משאירים בזיכרון, מה מורידים מהזיכרון. כמו שיש persist, ופונקציה שנקראת קאש בתכלס, אז יש גם פונקציה שנקראת unpersist, ומאוד מאוד חשוב לדעת להשתמש בזה, כי כמו שאמרתי, הוא immutable. יצרת עוד RDD חדש, עשית לו קאש, הוא גם נשמר לך בזיכרון. וכל RDD שתוסיף ישמר לך בזיכרון. אוקיי, ואלמנט מאוד מאוד חשוב שהוא lazy evaluated. משמע יש לנו שתי צורות של עבודה, יש טרנספורמציה ויש אקשן. ברגע שהפעלתי הרבה טרנספורמציות ולא הפעלתי אף אקשן, לא קרה כלום. זאת אומרת, כל הדבר הזה נשמר בזיכרון, יכול להיות שהוא בנה גרף אקזקיושן, שהוא רוצה לבוא ולהפעיל בעצם את כל הקוד שלו ככה, אבל בתכלס, שום דבר לא יתבצע ושום חישוב לא יתבצע. עד כדי בעצם הפעולה האקטיבית שאני אבצע פעם ראשונה, ואז בעצם החישוב יתבצע. אגב, לשמור לקובץ זה חישוב. אוקיי, אז קצת מבחינת איך שבעצם הדברים זורמים, Transformation, מתבצע בעצם על RDDs שקראתי, אתם יכולים לראות למעלה בקובץ. אני מבצע פילטר, אגב מישהו יודע מה זה פילטר? בצורה הכי בסיסית, מה שעובר true נכנס לתוך הקולקשן, מה שלא
לא נכנס. ובסופו של דבר, בתכנות פונקציונלי, זה אחד מהכלים הכי חזקים שאנחנו משתמשים בהם, פילטרים, מפים, דברים כאלה. ואני אראה לכם עוד רגע אחד, איזה אופריישנס אנחנו יכולים לעשות. מפ, פילטר, גרופ ביי, רדוס ביי, הרבה דברים, by keys ו-by values. עכשיו, מה אחד הדברים שהכי כואבים בדאטאבייסים ובאופן כללי ב-NoSQL שאין לי, או שיש לי בצורה מאוד מנוונת? מי מכם אנשי דאטאבייס? ג'וינים, יפה, אוקיי? לכל אנשי הדאטאבייסים הרלציוניים, בסופו של דבר יש ג'וינים, ומאוד נוח לי לבוא ולעשות ג'וין בין טבלאות, אבל מאוד קשה לעשות את זה יחסית בדאטאבייסים שהם NoSQLים. אז ספארק מאפשר את זה יחסית אינרנטית, באמצעות הפונקציות עצמם של join by key, join by הרבה דברים אחרים שאתם יכולים לעשות, left outer join וכו'. זה ממש פונקציות שקיימות ב-API. אוקיי. פרסיסטנסי ופרטישנינג. אנחנו יכולים להגדיר לספארק בעצם איך אנחנו רוצים לעשות את תהליך הפרטישנינג שלנו, אוקיי? אנחנו יכולים להגיד לו, תיקח את כל הדאטה-סט עכשיו שקראת, מ-20 קבצים, ותעשה לי פרללייז לדבר הזה ל5 קבצים. למה? כי אני חושב שבצורה יעילה אני יכול לקרוא את כל הנתונים האלה לתוך בעצם RDD אחד, ולעבוד בתוך אקזקיוטור אחד. אוקיי. סבבה. ובנוסף, דבר מאוד חשוב לקטע של ה-fault tolerance, שבעצם RDD יחשב הלאה את כל הדברים שלו לפי ה-partitions, רק על הדברים שבאמת הוא נכשל אליהם, ולא יתחיל את כל ה-computation מחדש. שזה מאוד חשוב וחוסך הרבה מאוד זמן. אוקיי. כמו שאמרנו, ה-execution engine של Spark עובד lazy. הוא מפעיל רק את מה שבאמת רלוונטי, ומתי שצריך את זה. זאת אומרת, אם לא הפעלתם באמת שום דבר אקטיבי, לא יקרה שום דבר. עוד משהו חשוב, כל הקוד שלכם חייב להיות serializable, אוקיי? כמו שיש לכם בהדופ, לדוגמה, שאתם קוראים וכותבים כל מיני דברים שהם writable, אוקיי? אז תחשבו על זה שספארק צריך את ההבטחה שבעצם כל דבר שאתם מממשים בפונקציות שלכם יכול להיות מועבר עכשיו, תוך כדי runtime, לאחד מהאקזקיוטורס, ויכול להחליט גם שיותר יעיל לו לבוא ולבצע את הדבר הזה מקומית אצלו, אוקיי? אז כמה שזה מצחיק, אם לא כתבתם serializable על הפונקציה עצמה שבעצם שלחתם לו, הוא פשוט יחשב לכם על serialization exception. ואתם צריכים לצאת מנקודת הנחה שלדוגמה, connection email database, אי אפשר להעביר לסלייבים שלכם. אז אם הקוד שלכם כתוב בצורה הזאת, אי אפשר לעשות את זה. אוקיי? וכל מיני ריסורסים שאתם מחזיקים סטטית, לא יטענו בדיוק באותה צורה באקזקיוטורס אל מול לדוגמה המאסטר. אוקיי. סבבה, מעולה, דיברנו. קצת בעצם על מאיפה אני יכול לקרוא את הנתונים ולאיפה אני יכול לכתוב ואיך לכתוב. אז הדופ, בסדר? אז הדופ זה HDFS בתכלס, וגם מבחינת מבנה הקבצים הוא עושה את זה בצורה מאוד דומה. Local File System, Amazon S3, Cassandra, Hive, HBase, הרבה מאוד פורמטים שאני יכול לקרוא מהם, ובעצם על ידי אותו API לבוא ולבצע בדיוק את אותם פעולות, בלי לעשות שינוי בקוד. אותו דבר גם על הסוגיה של איך אני כותב את זה החוצה, לפורמטים של סטרימינג, לפורמטים של אברו, לסיקוונס פיילים, פרקטים, זה כל מיני דברים שבעצם עוד טכנולוגיות שהן בכל האקוסיסטם של הדופ משתמשות בהם, ואני לא צריך לעשות שום דבר אקטיבי, אלא אני מקבל את זה מהקופסה, מהפריימוורק. אוקיי, קצת על components, ואני אתייחס לאיזושהי נקודה מאוד חשובה בספארק. מה אתם צריכים לעשות? אגב, הם התקינו הדופ? או שבאמת רק עכשיו הולכים... היום יש להם שיעור שהם רואים איך נראית התקנה של הדופ, אבל הם קיבלו רק לאודר המכונה. סבבה, אז כן, יש לכם כאילו קלאודרה שהרצתם עליהם דברים. מגניב, מעולה. אז בשביל להריץ בעצם ג'וב של MapReduce, אתם חייבים שיהיה לכם איזשהו קלאסטר, או לפחות נוד אחד שמריץ את זה, שהוא גם יכול להיות המאסטר והנוד, נכון? יתרון מאוד חשוב בספארק, זה בעצם הריצה בלוקל מוד, שאני יכול לבוא, להוריד פקאג' של tar-gzip, להריץ את זה לוקלית אצלי במחשב, בדיוק אותו דבר אחד לאחד, כמו שהוא היה רץ על הקלאסטר. הוא מבצע את כל הסריאליזציה, מבצע את הריצה של המאסטר, וכאילו מדמה לעצמו נודים, לוקלית. מה שאומר שאני יכול בקוד Java, ממש להריץ ספארק קונטקסט, להרים ספארק אצלי, גם בלי בכלל שיהיה לי איזשהו משהו קונפיגורציה של HDFS, או קלאסטר, או whatever, בחינם, כביכול. אוקיי? ואז אני יכול לעבוד גם אל מול local file system, ולא לעבוד ישירות מול HDFS. זה כלי מאוד חזק, במיוחד אם אתם מסתכלים באספקט של טסטינג. איך אני בודק את הקוד שלי? יצא לכם לחשוב באמת איך אתם הולכים לבדוק עבודת MapReduce שלכם? אתם צריכים קלאסטר,
אתם צריכים את הקוד שלכם שאתם כותבים, לעשות deployment לקוד לקלאסטר, להריץ את הבדיקה, להריץ את הבדיקה עצמה או וריפיקציה לאינפוט, ולבדוק מה קרה באוטפוט, שזה נראה לי קצת שעתי. אוקיי, ואת כל הדברים האלה אתם יכולים לעשות לוקלית אצלכם במחשב, שזה כלי מאוד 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 חזק. אוקיי, קצת על הסקייג'ולינג ועל בעצם איך הטסקים עוברים, אתם יכולים לראות ממש מפינג, פילטרינג, גרופ ביי, לעשות בסוף ג'וין, וכל הדברים האלה מבוצעים באמצעות פייזים, אתם רואים A, B, C, D, E, והכל מבוזר, אוקיי? סבבה. כמו שאמרנו, דיברנו על הקטע של ה-Standalone ו-Local Capabilities, Distributed Memory Computation, History Server. הרצתי ג'וב, אני רוצה לראות עכשיו מה קרה לי בכל התהליך שלו. איך אני עושה את זה? בהדופ אין לי דרך נוכל לעשות את זה. אני לא יודע באמת מה קרה לי במהלך כל הטרנספורמציות, אלא אם כן אני מסתכל על הדאטה שהעברתי. אוקיי? בספארק יש יכולת מאוד מאוד חזקה שנקראת History Server, שאומרת בתור JSON את כל הטרנספורמציות, את כל התהליך שלכם של מה שקרה, את כל הכישלונות שלכם שקרו, ואפשר לבוא ולהסתכל על זה תוך כדי הריצה וגם אחרי הריצה. Resource Management. איך ג'וב של MapReduce רץ? יש לכם קלאסטר של נגיד 10 נודים, אתם עושים סאבמיט לג'וב שלכם. מה קורה? אוקיי, יש לכם נוד אחד של קלאודרה, מה קורה? נלך על זה אחרת. כן, נכון, בדיוק. הוא ניגש בעצם ל-HDFS של הקלאסטר, הוא שם את הג'אר הזה בתוך הקלאסטר, ותופס את כל הקלאסטר, נכון? ככה זה מה שקורה, אגב, בהדופ אחד נקרא לזה. כל הקלאסטר תפוס תמיד ומחכה לכל הג'וב הזה שיסתיים. משמע... כן, אבל אתה יכול להריץ את זה במקביל על כל הקלאסטר? והוא יחלוק את כל המשאבים של הקלאסטר? אתה סטרקטרים, הוא יכול להכיל בתוך כל נוד כמה אתה סטרקטרים, כל אחד. סבבה, אוקיי. אבל עדיין, בכל מקרה, ה-resource management שלכם הוא עדיין מאוד מאוד מוגבל. מה שהדופ 2 נתן, זה בעצם העבודה עם yarn, שהוא עובד בתוך containers, אוקיי? וקונטיינר יודע, אני מבקש משאבים ל-X, נגיד ל-512 זיכרון פנימי, וככה וככה ומפעיל, אוקיי? אז ספארק יודע לעבוד עם Resource Management, א' כל שלו, ב' אם אתם מריצים את ספארק עכשיו על קלאסטר של הדופ קיים, אתם יכולים להריץ את זה גם עם yarn וגם עם מסוס. בסדר? זה כל מיני כלים ל-Resource Management שהוא עובד אינטגרטיבית איתם, ואפשר לעשות את הסאבמיט לג'ובים וכאילו ממש לעבוד עם ה-History Server עם ה-Resource Manager עצמו. ו-Unified Job Submission Tool, בעצם כל ג'וב שאנחנו מריצים, מריץ בסופו של דבר סקריפט שנקרא Spark Submit. אוקיי, בסופו של דבר הוא מריץ את הג'וב הזה, מעלה דרייבר וממשיך לעבוד עם ה-Executors בדיוק כמו שדיברנו עליו. גם אם אנחנו נריץ ב-Java, גם אם נריץ בסקאלה וגם אם נריץ בפייתון. אוקיי, על ה-History Server דיברתי. יש yarn ומסוס שהוא עובד איתם אינרנטית. וגם על הסאבמיט. אתם יכולים לראות שזה ממש סקריפט שאתם מגדירים לו מה המיין קלאס בג'אר שאתם נותנים לו שהוא מריץ, איך קוראים לאפליקציה כדי שבעצם היא תרוץ על הקלאסטר עצמו, וגם באיזה מוד אני רוצה להריץ אותה. ספציפית כאן אני מריץ את זה בלוקל מוד, שזה אומר שהכל רץ אצלי, ועם 4 threadים. אני יכול להגדיר לו גם K או N אם אני לא טועה, שאומר לו תשתמש בכל ה-threadים שלך שאתה רוצה. אוקיי, Multi-Language Support דיברנו. Java 8, מישהו יצא לו לעבוד כאן עם Java 8? מגניב. Java 8 נתנה באמת יותר פורטינג לג'אווה לעולם הפונקציונלי. וזה בעצם השפה שיותר טבעית לספארק. שפה פונקציונלית שפתאום עכשיו פונקציות מתחילות להיות first class citizens. אני יכול לשלוח פונקציה למישהו שהוא יעשה אותה. וספארק עצמו כתוב בסקאלה שהיא שפה פונקציונלית בטבעה, אז הרבה יותר טבעי גם לדבר ככה. ו-Java 8 נתן באמת את ה-Lambda Expressions שהיה בהרבה שפות אחרות גם, וזה נותן פשוט כתיב הרבה יותר בריא. אוקיי. אתה רוצה נעשה ניסוי על הספארק של דמו? אנחנו נהיה הרפתקנים וננסה את זה. כמות הלואו-טק. אתה צריך שנכניס לך? לא, אני צריך אינטרנט. טוב. רואים את הדברים? לא, זה פה. זה בערך צריך להחזיק את זה כאן. אז אני אחזיק. אני אנסה רגע להגדיל רק את הפונט. טוב, בואו נקווה שרואים את זה. טוב, אתם רואים בערך?
כן, כן, זה הנפלאות הרטינה. אפשר לפתור עם זה. שלא יהיה לו... בגלל האור. אני מרגיש ממש מפגר לעשות את זה. אוקיי, בוא נראה. טוב, בואו ננסה רגע להרים ספארק של. אגב, אחד הדברים הכי מוכרים כביכול בעולם העבודה עם כלים של ביג דאטה, זה כמו ה-Hello World של ביג דאטה, זה ה-Word Count. אז מפתיע, נכון? אוקיי. אז כרגע מה שאני הולך לעשות זה להריץ את ספארק של. אתם רואים, לא? אני מריץ את זה בלוקל מוד עם 4 threadים. וואו, אני מה זה מקווה שרואים את זה? כן, בערך. אוקיי, מגניב. אז הגעתי עכשיו לטרמינל שבגדול מריץ לי את... כן, אין בעיה. מריץ לי בעצם קומנד פרומפט כזה שאני יכול לכתוב פה קוד סקאלה. אוקיי? והדברים הבסיסיים שאני אעשה עכשיו לדוגמה זה אני אקרא קובץ. הכין אותי מראש פקודות. ודבר נוסף שאני אראה לכם תוך כדי זה בעצם איך הדבר הזה מתממשק עם ה-History Server. אז מה שאני עושה זה קורא קובץ שנקרא ב-temp showcase input.txt. סתם איזשהו מאמר שלקחתי בגדול מהאינטרנט. מגניב, קראתי את הקובץ הזה, אני עכשיו יכול לראות בגדול את המשתנה הזה שנקרא input file. בסדר? יש לי השלמה אוטומטית, הכל טוב, יופי. מעולה. אתם רואים, אם אני מדפיס אותו, הוא אותו דבר מראה לי mapped RDD 1. אוקיי. קצת פחות רואים את זה, אבל מה שאני עושה, אני לוקח בעצם את ה-RDD הזה של ה-input file עכשיו שקיבלתי, אני מבצע עליו תהליך שנקרא flat map, שאני לוקח, משטח בגדול את כל המילים, עם הפרדה בעצם של הרווחים שלהם. משמע, אני עכשיו מבודד את זה להרבה מאוד מילים. אחרי זה אני מבצע תהליך של מפינג, מ-word ל-1. אני אנסה את זה ככה. ובסוף אני אעשה בעצם reduce by key, שזה הרבה מאוד טרנספורמציות. עשיתי enter. מעולה. מה קרה פה? אוקיי, אז כאילו קרה איזשהו משהו בפועל על ה-RDDים. לא נוח לי לעמוד עם המיקרופון. מעולה. אז בואו רגע נסתכל על ה-History Server. הוא אוטומטית עולה ברגע שאני מעלה ספארק של. בפועל לא קרה פה כלום. אבל הרצתי כל מיני טרנספורמציות. ההבדל היחידי שלא הרצתי פה בכלל שום computation. לא עשיתי שום action. אגב, משהו מאוד נחמד ב-History Server שאתם יכולים לראות. קשה להגדיל את זה קצת, אבל פשוט לא יראו את זה נראה לי מבחינת הרזולוציה אחרי זה. כן, זה בראוזר. את הפונט עצמו. אולי עם קונטרול. כן. פשוט אני יודע שזה מחרבש את זה לגמרי. טוב, בואו נעשה את זה אחרת. אתם תראו פשוט שיש כאן, אם אתם רואים את הסמן שלי בערך, אוקיי, כאן, יש את jobs, ואתם רואים שאין כאן שום ליסטינג של שום ג'וב שקרה. אני יכול להסתכל לדוגמה על הסטייג'ים שקרו, ואני יכול להסתכל על הסטורג'. כרגע אין לי שום דבר בזיכרון, אותו דבר גם על ה-environment מבחינת כל משתנה הסביבה שלי שניתנו, וגם מה האקזקיוטורים שלי. אני יכול לראות שרשום פה, תאמינו לי, driver, local host, והוא אומר לי באמת כמה זיכרון הוא הקצה לי, הוא פשוט העלה לי את זה עם הדיפולטים שנתתי לו. אז טכנית כרגע לא קרה כלום. אז בואו נלך עוד שלב אחד קדימה, אני אראה לכם לדוגמה, אחרי כל הטרנספורמציות, בעצם אני אראה, זה כבר ככה, הוא נותן לי לבוא ולראות באמת את ה-execution graph שלו, של מה הטרנספורמציות שהוא יעשה לי ל-RDD. אז אני יכול להשתמש במתודה שנקראת to-debug string, ואתם רואים ששוב, קטן מאוד, אבל רואים שהוא עושה בגדול איזשהו mapped RDD, עושה flat mapped RDD, על זה הוא עושה shuffling, וזה בעצם מה שהוא הולך לבצע אחרי זה. אז בואו באמת נעשה עוד משהו נחמד, שדיברנו עליו מקודם, caching. אני יודע שאני הולך לבצע על ה-counts הזה, עוד איזשהם פעולות בעתיד, אז אני אומר לו, תשמור את זה בזיכרון. עשיתי לו קאש, אותו דבר, שוב, הוא כרגע לא ביצע שום דבר אקטיבי, אבל ברגע שאני אטען את זה, אז אני אוכל לראות את זה בכל הסטורג' שלי, ב-History Server, איפה בעצם הדברים נמצאים. אז עכשיו ביצעתי count, זה בעצם כמות המילים שיש לי שם. מעולה. בואו נסתכל רגע על ה-History Server.
אתם רואים שהוא ביצע count at console ככה וככה בשורה כזאת וכזאת. בואו ניכנס פנימה, ואנחנו יכולים לראות שהוא ביצע איזשהו תהליך של מפינג, שלקח לו בעצם 0.2 שניות, ואז ביצע את הקאונט עצמו שלקח לו שנייה. נסתכל רגע על הסטורג', אנחנו רואים שיש לנו עכשיו איזשהו RDD בזיכרון, עם כמות מסוימת של partitions. אוקיי? אז זה נותן, שימו לב כמה אינפורמציה זה נותן לי תוך כדי בעצם ריצה. בסדר גמור. עכשיו, בואו נקרא עוד פעם, נכתוב את הקובץ עצמו, את counts, לקובץ output. אוקיי, נעבור לטרמינל עצמו, ונראה בגדול מבחינת קובץ, אוקיי, אתם רואים את הכחול הזה בצד? כאן? זה בעצם תיקייה שהיא output, והיא בפורמט HDFSי כמו שאתם מכירים. נעשה ls פשוט. אתם רואים שיש כאן underscore success file, part ופart בנוסף. אז כאילו הוא חילק לי את זה לשני פרטישנים, והוא שמר לי את זה בדיוק בצורה שרציתי לעשות את זה. עכשיו, אם אני רוצה דווקא לעשות משהו אחר, להגיד לו, אוקיי, אני לא רוצה שישמור לי את זה בשני פרטישנים, גם ככה זה מעט מאוד נתונים, אני רוצה שתעשה repartition. אוקיי? אז מה שאני אעשה, את הפקודה הבאה, סליחה, אני צריך לעשות את זה בתוך הספארקשל. כאן. אני אעשה לו repartition. מעולה. מה קרה לי עכשיו? מה? עשיתי repartition ל5. היה שתי פרטישנים, אז הוא הגדיל את זה ל5, נכון? מעולה. אז בואו רגע נשמור את ה-output עוד פעם. סליחה, לא עשה לי copy. שמור את זה עוד פעם. עכשיו בטמפ 2. מה היה אמור לקרות לי עכשיו? סברה למישהו שהקשיב? מעולה, יפה, יפה. בואו נסתכל. סליחה. ניכנס באמת לתיקייה שנקראת output.2. ונעשה ls. למה זה קרה? מה אמרנו על RDDים? immutable. אז מה אני עשיתי מקודם? אם נסתכל רגע על הפרומפט. פשוט ניסיתי לעשות איזושהי טרנספורמציה ולא עשיתי שום דבר כאילו עם הערך עצמו, נכון? אז סבבה, עשיתי לו repartition, הוא החזיר ערך, חזר, עשה את הקאונט ועשה את הכל בובה, אבל תכלס קאונט שאני מנסה לשמור כאילו פנימה, הוא עדיין אותו RDD הקודם שהיה לי, נכון? לא שמרתי אותו בשום מקום. אז אוקיי, אז מעולה. אז בואו נעשה את הדבר החכם, ונעביר אותם בגדול לפה, ונשמור אותם ב-repartitioned. עכשיו על repartitioned, בואו נלך, ונשמור את זה בגדול גם לטקסט פייל. סליחה. מעולה, שמרתי את זה. אז עכשיו, האוטפוט יהיה בדיוק כמו שאנחנו תכננו. נעלה את זה ל-repartitioned. וכאן כן קיבלתי באמת 5 פרטים. בסדר? ושוב, הקטע הזה של ה-lazy evaluation והקטע הזה של immutability ו-caching מאוד מאוד חשוב. דבר שאני ארצה לעשות כמובן, זה עכשיו על כל הדברים האלה, על counts, אוקיי? כי עשיתי לו caching, ואגב, על repartitioned לא עשיתי, לעשות לו פונקציה שנקראת unpersist. אוקיי? למה? כי אני רוצה להוריד אותו מהזיכרון. אז רגע, בוא נסתכל שנייה אחת לפני זה. אם אני רוצה לראות את זה ב-history server, אני רוצה לראות אותה ב-storage, אני רואה אותו פה, מגניב. ואני עובר, שנייה. ואני עושה לו unpersist, הוא עשה איזושהי פעולה, נחזור ל-history server ונעשה refresh, אנחנו נראה שה-RDD הזה נעלם בעצם מהזיכרון, והוא לא קיים לי יותר בעצם בדרייבר. אוקיי. מגניב לאללה. זה ה-live demo של ספארקשל. עכשיו, טכנית, אם אני מתייחס עכשיו בעצם לספארקשל, אני הראיתי לכם דוגמה מאוד מאוד מפגרת, שלא באמת עושה משהו, אבל זה כלי מאוד מאוד חזק לאנליסטים, לאנשים שרוצים בעצם לעבוד עם הדאטה ולא אכפת להם עכשיו להתעסק בטכנולוגיה, לא רוצים להתעסק בדיפלוימנט, או אפילו עשיתי משהו, אני רוצה לבדוק אותו, מאוד מאוד קל לי להיכנס לספארקשל שנייה אחת, לעשות משהו שהוא distributed שמביא לי הרבה מאוד נתונים, לעשות ניתוח ולהדפיס לי את זה, אוקיי? סבבה. אז בעצם מה ספארק נותן לנו?
Unified Tool Platform. הוא נותן לי גם לעשות Batch Processing כמו שהיה לי בהדופ. הוא נותן לי לעשות סטרימינג באמצעות כלי שנקרא Spark Streaming, ונותן לי בעצם כלי אינטראקטיבי לעבוד עם הנתונים, הכל בפריימורק אחד, שזה קפיצת מדרגה מאוד מאוד משמעותית, מאשר נגיד להכיר בהדופ המון כלים, שבאמת קשה מאוד לעשות את זה, בסדר? וגם ברמה של פעילות וגם ברמה של תחזוקה של הכלים האלה, מאוד קשה לעשות את זה. קצת על הסוט, אפשר להגיד ככה, של Spark. Spark SQL, Graphics, MLlib וגם Spark Streaming שיושבים בסופו של דבר הכל על Spark Core. אני אעבור ממש בקצרה על Spark SQL, כאילו יש פה לינק להום פייג', כי א' לא התעסקתי עם זה יותר מדי, אבל פשוט זה נותן לכם לראות את הקלות שבה אפשר לעבוד עם הנתונים, גם באמצעות מישהו שלא יודע תכנות, שהוא לדוגמה אנליסט בצורה כזאת או אחרת שיודע SQL ויודע לעשות את הפעולות האלה. אז אנחנו עושים את התהליך הרגיל שבעצם לקרוא קובץ, מבצעים עליו איזושהי טרנספורמציה של נתונים, ועושים לו register as table, ופשוט מריצים שאילתות SQL רגילות על הנתונים. מה שלדוגמה בהדופ, בהייב וכל מיני דברים כאלה גם מתאפשר, אבל בסופו של דבר קצת יותר קשה לעשות את זה, כי צריך להכיר עוד שפה הרבה פעמים. אימפורט ואקספורט לדברים האלה, גם להייב, פרקט זה איזשהו פייל, גם סוג של כאילו output שאפשר לתת לכלים אחרים, וגם HiveQL queries שאפשר להריץ. Spark Streaming גם אותו דבר, פחות יצא לי להתעסק עם זה, אבל זה שכבה שנותנת לי לבוא ולאבד נתונים אונליין. הוא יוצר RDDs אונליין עם איזשהו קונטקסט שקיים לו, ומבצע את כל התהליך הבאצ'י עצמו מבלי לחכות למשהו. בסופו של דבר, ברגע שהוא מקבל איזשהו סטרים, הוא יודע לבוא ליצור RDD ולבצע את כל הפעולות כמו שספארק היה מבצע בצורה רגילה. MLlib, אז זה מאוד מתקשר אולי למה שאתם עושים כאן בקורס, שנותן לכם ספריית Machine Learning מאוד חזקה, Distributed מעל Spark in Memory. וגרפיקס, לכל מי שמעניין אותו לבוא ולהיכנס לכל התחום של רשתות חברתיות ודברים כאלה, הדבר המרכזי זה בעצם עבודה עם גרפים, ליצור קשרים ולהבין קשרים בין ישויות. אז גרפיקס נותן לכם את האפשרות הזאת, גם פחות יצא לי לעבוד איתו, בגלל זה אני לא רוצה להתחיל להתעמק בזה. אוקיי, אז קצת על use cases של דברים שאנחנו עשינו בחברת טווינבורד והעבודה שלנו עם ספארק. אז אני אגיד לכם בשלוש מילים, אני עובד עם ספארק סדר גודל של משהו כמו 2.5-3 חודשים. אוקיי? אז כל הידע שלי וכל ההתנסויות שלי והדברים נובעים מזה. בחרנו לכתוב בגדול בג'אווה. למה? כי במרכאות אנחנו פחדנים. למה פחדנים? כי אנחנו מכירים ג'אווה. אבל זה אחד מהיתרונות בעצם של ספארק, כי אני לא צריך עכשיו ללכת וללמוד שפה שתלויה באיזשהו כלי. טכנית, אם הייתי מתכנת פייתון, הייתי יכול לבחור בעצם ב-API בפייתון והוא היה זהה, ואותו דבר גם בסקאלה. הרבה יותר טבעי פשוט לעבוד בשפה פונקציונלית עם ספארק. בגלל זה גם אנחנו חושבים על האופציה של באמת לעבור לסקאלה, או עדיין להישאר בג'אווה, אל מול זה, אל מול נוחות. בסדר? כי כולנו מכירים ג'אווה, זה עובד בדיוק באותה צורה. נכון, נלחמים קצת יותר עם דברים, כי פתאום אתה צריך להעביר במקום למדה פונקשן איזשהו קלאס שמממש אינטרפייס, או דברים כאלה. אוקיי, דבר נוסף שאנחנו עובדים איתו זה בגדול מה שנקרא EMR, Elastic MapReduce של אמזון. מה הדבר הזה נותן לי? אגב, מה קשה בכל מה שקשור להדופ אקוסיסטם וניהול של השרתים שם? DevOps. אוכלים הרבה קש בעצם על ניהול של הקלאסטר וניהול משאבים שם, והתקנות ודברים כאלה, ופתאום צריך לשדרג גרסה וכו'. EMR נותן לכם את הדברים האלה out of the box בכל השרתים של אמזון. זאת אומרת, אם עכשיו אני רוצה לדוגמה להריץ איזשהו חישוב קשה, ואני יודע שהמשאבים של הקלאסטר שלי כרגע לא מתאימים, אני צריך יותר שרתים, אני יכול בסקריפט קומנד לייני, לבוא לפני הג'וב שלי להריץ את הסקריפט הזה, להעלות עוד 100 שרתים, לבצע את החישוב הזה, ואחרי שעה שהחישוב הזה נגמר, להוריד את כל השרתים האלה. אוקיי? אז כן, שילמתי עכשיו על 100 שעות חישוב, אבל ביצעתי חישוב של, נגיד, היה לוקח לי 3 חודשים בשעה. אוקיי? וזה יכול לקרות. דברים כאלה יכולים לקרות, זה מאוד נוח, וברגע שהורידו ממני את העבודה עם DevOps, אז כיף לי. מה רע בזה? מישהו יכול להעלות סברה? אתם עובדים עם מחשבים, אתם עובדים עם שרתים. אז מישהו מכם אי פעם נתקל בקטע של כסף? זה לא קורה יותר מדי בצבא, למרות שכן, אבל אחד הדברים המשמעותיים שעל נוחות משלמים, אין מה לעשות. בסופו של דבר, כל שרת שאני מעלה שם עולה הרבה יותר ממה שהיה קורה אם הייתי מנהל עכשיו את הקלאסטר שלי לבד, גם באמזון. אוקיי, אז תמיד צריך לקחת את זה בחישוב. טסטים. יצא לכם לכתוב טסטים ל-MapReduce? יוניט טסטים, פונקשיונל טסט, משהו כזה. אוקיי, זה לא נשמע כיף, נכון? זה מאוד קשה א' כל להבין בעצם אם האוטפוט שלכם יצא כמו שצריך, במיוחד אם יש לכם batch process שעשה 1, 2, 3, מה קרה ב-2, 3? האם 3 יצא טוב?
קשה מאוד לדעת את זה. אז מה שבעצם ה-local mode של ספארק מאפשר לנו, הוא מאפשר בצורה מאוד מאוד נוחה, והפסקתי לדבר עם המיקרופון וקלטתי את זה עכשיו, הוא מאפשר בצורה מאוד מאוד נוחה לבוא ולהריץ טסטים לוקלית. גם מול דאטה לוקלי, שזה משהו שבדרך כלל אין לכם בהדופ, אלא אם כן יש לכם HDFS מותקן לכם בעצם על המחשב. ובנוסף, הוא נותן לכם לבוא לעבוד end-to-end טסט, להריץ ממש את ספארק, כמו שהוא היה רץ בקלאסטר אצלכם בזיכרון. שזה מאוד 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 חשוב. דבר נוסף שאנחנו הוספנו, בגדול אנחנו מריצים גם functional test שעושה deployment א' כל לסביבה שהיא staging, שהיא מדמה כביכול את הסביבת production לגמרי, על אותו קלאסטר, עם אותם ג'ארים, עם אותם הנתונים ואותה צורת עבודה, ומריצים בגדול כדי להגיד, אוקיי, מגניב, הדבר הזה יעבוד לי בפרודקשן אחד לאחד. אז טכנית, עשינו אוטומציה שלמה של בעצם כל תהליך continuous deployment שלנו, דרך ג'נקינס, עם 4 סביבות נפרדות, Dev, Testing, Staging ו-Production, ומריצים בגדול את ה-Functional Tests על ממש סביבת ה-Staging, של לדמות בגדול את הריצה האמיתית. מה שקרה בתכלס, הקלנו על עצמנו מאוד מבחינת התהליך עבודה, כי מהרגע שאני עושה Commit and Push בגיט, עד הרגע שיש לי Production Ready Product, ובכוונה אני אומר Production Ready ולא ב-Production, זה 10 דקות. כל הטסטים רצים, כל האפליקציות ספארק שלנו מריצים עליהם functional test גם וגם test end-to-end, וזה מגיע לי לסביבת הפרודקשן, עד כדי בעצם הטריגר הזה של תעתיק לי את הג'אר הזה לסביבת הפרודקשן ותוריד את הפרוסס ותעלה מחדש. למה? שוב, מזהירות. אבל טכנית, מחר אם הפרודקט שלי עכשיו אומר לי, טוב, תקשיב, אני רוצה מחר להעלות את הגרסה עם כל הפיצ'רים, אני יודע שכל הפיצ'רים שלי בדוקים, רצו עליהם הטסטים כבר מיליון פעמים, כל קוד שמישהו הכניס עבר את כל התהליך הזה, אז אני מרגיש מאוד בנוח לבוא ולהגיד click deploy. אוקיי? וגם אותו דבר אני יכול לתת לאנליסטים שלי לבוא ולעשות QA על הפרודקט שלי בסביבת הסטייג'ינג. אוקיי, Single Configuration File. משהו שבעצם התמודדנו איתו זה הקטע של מה קורה אם אני קורא קונפיגורציות בכל אחד מהסלייבים, כי אני רוצה שהוא יעלה ויקרא לי מאיזשהו דאטה סורס חיצוני. אז קשה מאוד לעשות את זה במיוחד שרצים מבוזר, כי אין לי לשים את זה ב-c.2 ככה וככה, או /usr config ככה וככה. אני צריך לשים את הקובץ הזה גם בצורה מבוזרת. אז יכלתי לשים את זה א' כל או ב-S3, החלטנו שזה הדבר היחידי שיושב לנו על HDFS, אוקיי? כל הנתונים האחרים שלנו יושבים על S3 ואני אסביר את השיקולים של למה. מוניטורינג, אני מניח שגם כמו שביחידה שלנו וגם בממר"ם אתם עושים, יש לכם איזשהו שרת ניטור, נכון? שמעלה כל מיני דברים ומעלה אלרטים בהתאם למה שצריך. אז גם פה אנחנו רוצים לעשות את היכולת הזאת שאני יכול לראות גם תהליכית. לא רק השרת הזה נפל לי ככה וככה, אלא אני רוצה ממש לראות האם החישוב שלי יתבצע כמו שצריך. האם הוצאתי בעצם את כל האוטפוט כמו שרציתי בהתחלה, והאם הכל עובד כמו שצריך אחרי הקומיט ככה וככה. אז מה השתמשנו בכלי שנקרא גרפייט, אנחנו בעצם זורקים אליו הרבה מאוד נקודות. כל מפר וליתר דיוק כל אקזקיוטור שרץ, הוא מוציא את האוטפוט שלו של מה שהוא איבד כרגע ומה שהוא הוסיף, ובסוף אני אעשה אגרגציה בשרת הגרפייט ואני רואה ממש גרפים. אני יכול לדעת אם כל קומיט שלי בעצם ייצר את אותה כמות של ספינות לדוגמה, את אותה כמות של אנומליות או דברים בסגנון הזה, ובעצם להתריע לי אם יש לי איזשהו משהו שחורג מטווח שהגדרתי תקין. דבר נוסף בעצם זה סקייג'ולינג. מישהו מכם מכיר משהו של סקייג'ולינג? לדוגמה את קרונטאב שרשום פה? יצא לכם לעבוד? מגניב, מעולה. אז גם בהדופ לדוגמה יש כלי שנקרא אוזי. שהוא עושה סקייג'ולינג לג'ובים. אני יכול להגדיר ממש workflow שלם של תריץ לי ג'וב כזה וכזה של MapReduce שמביא לי את הנתונים לפה. תריץ על הנתונים האלה ג'וב של פיג שמביא את זה למשהו כזה, ותריץ על הנתונים האלה את שאילתת הייב, ובסוף תגיד לי אם הצלחת או לא הצלחת, אם לא הצלחת תשלח לי אימייל. ניסיתי לעבוד עם הכלי הזה, זה פשוט לא כיף לעבוד עם ספארק. למה? כי בעצם הוא לא אינהרנטי כחלק מהאקוסיסטם של הדופ. אז כן, כתבו כל מיני דברים שבאמת אפשר לבוא ולהשתמש בסקייג'ולינג אחר, נגיד אסקבן שלינקדאין כתבו, או כל מיני כלים אחרים, אבל תכלס, למה לי להשתמש באיזה משהו גדול, אוקיי? לדפוק סיכה עם פטיש של 5 קילו, כל מה שאני צריך לעשות זה רק להפעיל ג'וב. אז אמרנו, טוב, גם ככה הדיפלוימנט שלי וכל הדברים מורצים מתוך שרת המאסטר, אז בואו נריץ פשוט קרון ג'וב. וגם לצורך העניין, את כל הסקריפטים שלנו של האוטומציה וכל הדברים האלה, יכלנו לעשות גם עם שף, פאפט וכל הכלים המגניבים החדשים שיש לניהול של DevOps, אפשר להגיד, אבל אין לנו באמת צורך בזה כרגע. כי EMR מנהל לנו בגדול את הקלאסטר מבחינת DevOps,
אז קל לנו לעשות את זה. אוקיי, קצת על Data Flow, ואיך אנחנו בונים בגדול את האפליקציות שלנו. אז אנחנו לוקחים בגדול את המידע מהלוויינים ועוד מקורות מידע חיצוניים, שנגדיר אותם פשוט מקורות מידע כי אין טעם להיכנס אליהם. אנחנו בונים מכל ה-raw data הזה שכבות של נתונים, ובונים כל פעם שכבה. לדוגמה, כל השכבה של ה-raw data הכי קטנה נמצאת למטה, המון נתונים. אנחנו מצמצמים את זה לפילטר דאטה, של ניתוח שאנחנו עושים, מוסיפים, מעשירים את הדאטה הזה. בונים עוד שכבה בגדול של דברים לוגיים שלנו של המערכת, ומפה יכולים לצאת עכשיו פורקים. אני יכול להגיד, טוב, אפשר להגיד computed data הזה, אני יוצא עכשיו לשתי סוגים של נתונים, ומהסוג השני אני יוצא לעוד סוג אחד, ובסוף אני עושה join בין שני סוגים של נתונים, ומוציא output בגדול לאיזשהו שרת סרווינג. לדוגמה, אנחנו עובדים עם MongoDB. אוקיי, אנחנו זורקים עליו את כל התוצאות, ויש איזשהו Web Application שכתוב בנוד, שקורא את הנתונים האלה ומציג את זה לקליינט. את הנתונים שלנו אנחנו כותבים בגדול ל-S3. מישהו יכול להעלות איזושהי סברה למה S3 ולא HDFS? NFS אתם מכירים? Network File System? אז תחשבו על S3 בתור NFS, צורה כזאת או אחרת. מה יכול להיות הבדל בין S3 לבין HDFS? Data Locality, שמעתם? את הקונספט, את המונח, מה שזה אומר. אז HDFS בגדול יושב לכם בצורה הזאת שכל נוד יש לו את החלק שלו של הנתונים שיושב אצלו, יש רפליקציה בגדול של כל הדאטה על הנודים, והג'ובים מועברים לנוד הרלוונטי שהדאטה קיים אצלו, הוא מופעל לג'וב והכל טוב ויפה, נכון? אני מרוויח את העבודה בגדול אל מול מערכת מבוזרת של קבצים, בנוסף אני עובד מול דיסק מקומי. אוקיי, מגניב, אבל להחזיק HDFS של טרות של נתונים עולה המון כסף. ואין מה לעשות, בסופו של דבר כסף מדבר. אז S3 עולה הרבה יותר זול, זה NFS שאפשר לעבוד איתו יחסית בצורה מאוד נוחה, אינרנטית עם ספארק. אני לא צריך לעשות שום שינוי בקוד, אני פשוט מגדיר לו את הפרוטוקול עצמו שעובד עם S3. הדבר היחידי שזה פוגע לי בביצועים שזה בגדול 20% ירידה בביצועים, 30% ירידה בביצועים. אני יכול לחיות עם זה. מה? אני מאבד את הלוקליטי, אני מאבד פרפורמנס של בערך 30%, אבל בכסף הזה של ה-30% פרפורמנס שאני מאבד, אני יכול להרים עוד הרבה נודים. אז זה יתרון מאוד גדול. שוב, מסתכלים על פשוט כאילו, על ה-money aspect של כל הדבר הזה. כי להחזיק HDFS של טרות, אתה צריך להחזיק כמות נודים שעונה לך על הטרות בכמות הרפליקציות, נכון? אוקיי, אבל אני לא רוצה להחזיק שרתים מאוד גדולים, נגיד שרת של אמזון של EC2, עם נגיד 500 ג'יגה זיכרון שאתה רוצה להחזיק כדי שיהיה לך רפליקציה וכל הדברים האלה, עולה לך הרבה מאוד כסף לאורך זמן. אתה משלם פר שעת קומפיוטיישן. אבל במקום זה יכלתי להחזיק שרתים הרבה יותר קטנים, שאין להם בכלל דיסק, כלום, אוקיי? כי אני צריך גם דיסק SSD כדי שהוא יהיה מאוד יעיל והכל טוב ויפה. מחזיק עם דיסק מאוד קטן, ואז בסופו של דבר אני עובד מול הפייל סיסטם ה-NFSי. המכונה עצמה היא חזקה מאוד מבחינת נגיד זיכרון פנימי, יש לזה הרבה מאוד זיכרון פנימי, אבל אין לה בכלל דיסק. אז מי זה כולם? כל הנודים אתה מתכוון? כן, אבל שוב, זה עניין של הגדרה שלי. עדיין יש לי HDFS, זאת אומרת, ספארק עדיין מבחינת הדברים הבסיסיים שלו, הדיפולטים, הוא עובד מול HDFS. ועדיין יש לך HDFS מאוד קטן שם, אוקיי? זה מה שחשוב להבין. מה? למה? כי הוא עובד ככה תשתיתית. אני יכול להגדיר לו לדוגמה שההיסטורי סרבר יעבוד מול S3, זה מה שעשינו, אוקיי? את הדאטה שלך ניקח מתוך S3, אתה מאבד את הלוקלית הזה. ככל שהטסקים שלכם יותר כבדים מבחינת CPU, אפשר להבין למה זה פחות מעניין להתעסק עם HDFS, אבל ככל שזה ההפך, כלומר, הטסקים הם דווקא... CPU bound? כן. שהם IO bound, אתה מתכוון. אז אתה מפסיד המון. נכון, אבל זה בדיוק מה שאמרתי, הטרייד אוף שלנו היה שלא אכפת לנו להפסיד על הדבר הזה, כי אני קורא את הנתונים פעם אחת, ורוב הדברים שלי מחושבים, אז לא אכפת לי כל כך מהדבר הזה. כאילו כן אכפת לי, אבל בסופו של דבר זה הכל עניין של טרייד אוף, של כסף, של מה שאתה משלם על זה או על קומפיוטיישן. ענית על השאלה? מגניב. אוקיי. אז קצת באמת על שיפורי ביצועים ודברים שאנחנו עשינו, אז כמו שאמרתי, היה מאוד קל לדוגמה לעשות performance improvements. למה? הקטע של קאשינג נטו, רק הדבר הזה של להוסיף נקודה קאש, משפר ביצועים בצורה מדהימה. חוץ מזה, היה לנו חישוב שלקח לנו בגדול משהו כמו 1.5 שעות,
אמרנו, טוב, זה לוקח פשוט יותר מדי זמן, כי היה לנו קלאסטר מאוד מאוד קטן בהתחלה של 3 נודים. יאללה, בואו נוסיף עכשיו 10 נודים, הרצנו את הדבר הזה, 6 דקות ריצה. זה שיפור משמעותי בצורה מטורפת, ואם יכלתי, אגב, יכלתי גם להוריד את השרתים האלה אחרי זה. זה הקלות שבה אני מבצע את הדברים, מאוד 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 מקלה לנו על כל התהליך עצמו של שיפורי ביצועים למיניהם. דאטה פילטרינג, איך לארגן את הנתונים שלך, האם לעשות, אפשר להגיד key per זמן, או key per גיאוגרפיה, או כל מיני דברים כאלה, מאוד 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 חשוב. התחלנו בתהליך בצורה אחת, ראינו שהדבר הזה קורה וכותב בצורה מאוד לא יעילה, אז עברנו לפורמט אחר לגמרי, לדוגמה כתיבה בפר שעות או פר ימים, דברים בסגנון הזה. דאטה מנג'מנט, כמו שאמרנו, איפה אני שם את הנתונים שלי, האם אני שם את זה ב-S3, האם אני שם את זה ב-HDFS, האם אני בכלל לא שומר את זה וממשיך הלאה. Predictions and learning, אז כמו שאמרתי, הרבה מהדברים שלנו אנחנו בגדול מבססים על כל הנתונים, ואנחנו אומרים, טוב, יש לי את כל החישוב שלי של הרבדים, ואני עכשיו עושה פרדיקציה בהתאם לדבר הזה על מה יקרה בעתיד, וזה באמת מכניס את כל האספקט של גם Machine Learning וגם על פרדיקציות של נתיבים, ו-Tools ו-DevOps שדיברנו עליהם גם, על כל הסוגיות ובעיות שהתמודדנו איתם. Continuous Deployment, אז כמו שאמרתי, זה סתם גרף מגניב שמראה באמת את כל ה-flow, לא באמת צריך להתעמק בו, אבל אתם יכולים לראות באמת שזה עובר מסטייג' לסטייג', ותוך כדי ריצה בג'נקינס, אני יכול לראות באמת שהוא עבר את כל הסטייג'ים ואיפה הוא נכשל. אוקיי, אז לשאול את השאלות הקשות, כי סבבה, אני בא במרכאות לשווק לכם כלי, ולהגיד עד כמה הוא מגניב, עד כמה הוא טוב ותשתמשו בו, שחצי כן, חצי לא, אבל גם צריך לשאול את השאלות הקשות. איך עושים אליו דיבאגינג? אוקיי? זה מאוד מאוד חשוב, כאילו אם לא נוח לי לדבג את הכלי הזה, לא משנה עד כמה הוא חזק, יש לי טעויות, שגיאות, דברים כאלה, ואני לא יכול לבוא ולראות את זה בצורה נוחה, אני לא אעבוד עם הכלי הזה. אז כן, אז local mode מאוד מאוד עוזר. עצם זה שזה קוד שרץ אצלכם רגיל, בלי להריץ קלאסטר, מקל על העבודה בצורה מטורפת. לעשות דיבאגינג, log4j רגיל, ולאסוף את הלוגים מאוד מאוד עוזר. זו הנקודה השנייה. כן, זה ממש ברמה של ברייק פוינטים, ושוב, כמו שאמרתי, קלאס עכשיו משוגר לכם בסיריאליזציה לאקזקיוטור, זה מדמה את זה בלוקל מוד, בדיוק אותו דבר כמו שזה היה קורה, וזה עוצר לכם בברייק פוינט בתוך ה-deserialized קלאס כבר. זה מאוד מאוד חשוב. Cluster Resource Allocation, בדיוק אותו דבר מה שדיברנו, שאני מבקש מהאקזקיוטורים שלי כמה זיכרון אני רוצה לצרוך לכל ג'וב בצורה נפרדת. אז ג'וב אחד אני יכול לבקש ממנו 5 ג'יגה זיכרון פנימי, ג'וב אחר אני יכול לבקש 21 ג'יגה. חשוב משהו שקונספטואלית תבינו, לא מתייחסים יותר לקלאסטר בתור הרבה נודים של, אלא אני מתייחס אל זה בתור קלאסטר אחד של הרבה מאוד זיכרון. לדוגמה, אם יש לי 10 שרתים עכשיו, שכל אחד זה 15 ג'יגה זיכרון, אוקיי? יש לי עכשיו סך הכל 150 ג'יגה זיכרון פנימי. וזהו, זה איך שאני צריך להתייחס לזה. כל אקזקיוטור יודע כבר לדאוג לדברים האלה בעצמו, ולהגיד, אוקיי, זה הדאטה שאני יכול לקרוא, וזה הדאטה שאני יכול לעשות לפרסיסטנסי. טסטינג ויוניט ואינטגריישן, ודיברנו על הסוגיה הזאת. יוזביליטי. מאוד נוח להשתמש בו, בגלל ש-API הוא אחיד גם בין Java, סקאלה ופייתון, מאוד נוח להכיר את זה, לא כל מפתח כאילו צריך עכשיו ללמוד שפה חדשה ודברים כאלה, שזה ממש אחלה, וגם הקטע של documentation ו-examples. בגלל שיש לזה קהילה מאוד מאוד רחבה, לדוגמה יש מיילינג ליסט שנקרא Spark User List, שכל הזמן שולחים שם שאלות, באופן מפתיע הרבה מאוד הודים, וכל הזמן אנשים מגיבים ומוסיפים עוד דברים. מצאתי באג, עשיתי ככה, מגישים את הבאגים האלה, ובסופו של דבר הקהילה עצמה מתקנת את זה. מדהים לראות את זה, וגם כמות הדוגמאות שיש לכם היא מאוד מאוד גדולה. אוקיי, אז conclusions. מאוד פופולרי. אפשר להגיד שזה אחד הפריימורקים היום הכי חזקים ל-Distributed Computation. הוא בא בשימוש לחברות מאוד מאוד גדולות, וזה מה שנותן לו את המקפצה המאוד מאוד גדולה הזאת, לכמות ה-contributors שלו, לאנשים שפורמלית עושים commit לקוד, וזה הכלי, בוא נגיד ככה, אחד המוכרים ואחד החזקים היום ל-computation של פטאבייטים של נתונים, overall. טוב, אז אני מניח שבערך הפרצופים שלכם ככה, מכל מיני סיבות כאלה ואחרות של what the fuck. אז שאלות. אוקיי, מישהו מכם חשב, בגלל ששוב הרבה פה יוצאי, כאילו, או כרגע בצבא, מישהו מכם חשב אי פעם לשלב משהו כזה אצלו? מי פה מממר"ם? אין פה אף אחד מממר"ם? מצביע כזה, מצביע.
לא, כי כאילו, יש אצלכם, והיה אצלכם לפחות את ההתחלה של כל התהליך הזה, ואני כן חושב שאתם יכולים לבוא ולנצל הרבה מאוד מהכלים האלה. בעיקר, א' כל, כי קשה עם הדופ, בגלל הקטע שצריך לשמור הרבה מאוד גרסאות של דברים, ופתאום עכשיו היה עדכון וכל מיני כאלה, להכניס את זה לרשת מאוד מאוד קשה. אל מול, לדוגמה, ספארק, שזה whole package שאפשר לבוא ולהתקין ולהריץ ולנסות, ואז באמת להתעסק עם כל הדברים האלה. אז אם באמת מעניין אתכם להכניס את זה, אתם יכולים יחסית לעשות די בקלות את הדבר הזה, את הניסיונות, ויש עוד מקומות בצבא שאתם יכולים להתעניין שכן מכניסים את הנתונים האלה, אם אתם רוצים, בכיף תשאלו אחרי זה. וקצת על ריסורסים, כל סוג של מדיה אפשרית, אתם מוזמנים בכיף לפנות, לשאול שאלות. אני אשתדל לענות מה שאני יודע, וגם אותו דבר, רציתי לציין את הליסטינג האחרון, זה אני וחבר הקמנו איזושהי קבוצה בפייסבוק, שבאמת אנחנו מדברים על השימוש בכלים האלה של הרבה ביג דאטה, הרבה דברים שקשורים גם לספארק וגם לסתם דברים טכנולוגיים באמת על use cases שאנשים עשו, כדי ללמוד מזה, ואולי באמת זה ייתן לכם את הרעיון שלכם לפתרון הבעיה הכי קשה שהייתה לכם בחיים. שלומי חסן. שהוא בעצם בוגר של המחלקה. אוקיי, אז תודה רבה לכם.